מה העניינים אנשים? ערב טוב, מה שלומכם? אז ככה בגיחה של אפטר קצר מהמילואים, כי בסוף גם צריך לדאוג לעסק, בזמן שגם דואגים למדינה. המון אנשים פנו לי בפרטי, אני רואה המון כתבות בגלובס, בדה מרקר, מה יקרה ביום שאחרי מלחמת חרבות ברזל. אז הנה אני רוצה להגיד לכם את זה היום, בתאריך 15/11, read my lips, תקליטו אותי. אני להבדיל מהרבה פרשנים כלכליים, יודע להתחייב על מה שאני אומר, ואני עומד במילים שלי, מי שמכיר אותי. אחרי המלחמה אני צופה טירוף, מכמה סיבות. אחד, עלייה של אנשים מכל רחבי העולם, גלים של אנטישמיות, אנשים בורחים מגיעים לארץ. 2, הריבית תרד. נגיד בנק ישראל יהיה חייב להוריד את הריבית. 3, ביקוש מהדרום למרכז, עליית מחירים מטורפת. 4, המון אנשים ירצו לקנות דירות שלהם עם ממ"דים, דירות חדשות, מקבלנים או יד שנייה, חדישות. ודבר נוסף, שזה החלק הכי חשוב, עם ישראל חי. עם ישראל חי. היהודים, לצערי אני אומר, יש להם תמיד נטייה לשכוח. מה שעברנו בשבת השחורה, כולם יחזרו למסלול החיים, לא יעזור. לנצח נחיה על חרבנו, אבל הישראלים יש נטייה לשכוח. ננציח את המתים, נקדש את זכר הנופלים, אבל בסוף השוק יחזור לעצמו. שוק הנדל"ן יהיה מטורף, עם ביקוש מטורף, יהיה עליות מכל הסיבות שאמרנו. ונקודה אחרונה וסופר חשובה, ביקוש והיצע. תמיד הביקוש פה גבוה מההיצע, וגם עכשיו שהרבה פרויקטים תקועים, והרבה פרויקטים עומדים כי אין כוח אדם שיבנה, כי הפועלים הפלסטינאים היו בונים, אז בכלל כל דירה שתצא לשוק יחטפו אותה. בהצלחה.